בחצי הלילה הם נשמע, קמו והיכו בקצה העולם כבני רשף חשו הרחיקו להשיב את כבוד האדם אל ארץ צבי אל דבש תודה אל הכרמל והמדבר אל עם אשר לא יחשב שאת פניו לא יפקיר לזר בחצי הלילה עוברת מה יעבור לנוח? עבוד בשדותינו רוח שרה הרבה אילמת תרכין אז ראש על אשר עם שחר לא שר אל ארץ צבי שבהריה פועמת עיר מדור לדור אל ארץ אם לטבורה קשורים פניה בטוב וברע אל ארץ צבי אל דבש שדותיה אל הכרמל והמדבר אל עם אשר לא יחשב שאת פניו לא יפקיר לזר את פניו לא יפקיר לזר עצרת יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה, תשפ"ד, הוצבת ברם. מפקד החטיבה, אלוף משנה אורי דאובה, מפקדי הגדודים, קצינים, נגדים, משרתי החטיבה בסדיר ובמילואים, משפחות עבדאללה, מולכו ועמר היקרות, מכובדיי כולם, ערב טוב. הערב התכנסנו יחד לזכור ולהנציח את יקיריכם ויקירינו שנפלו במלחמת חרבות ברזל ובמערכות ישראל כולן. יזכור מפי סרן במילואים נפתלי מויאל. סרן נפתלי שירת כקצין הבטיחות של החטיבה בין השנים 2022 עד 2023. נפתלי שירת כפקודו של סגן אלוף עלים עבדאללה, זכרו לברכה, וחברו הקרוב של רב סמל ג'וואד עמר, זכרו לברכה. עלים וג'וואד נפלו ב9 לאוקטובר 2023 במלחמת חרבות ברזל. להקראת היזכור, הקהל מתבקש לעמוד. יזכור. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. נא לשבת. להדלקת אבוקת הזיכרון, אני מתכבד להזמין את כמאל, אחיו של סגן אלוף עלים עבדאללה, נטע מולכו, אחותו של גלעד מולכו, זכרו לברכה, ונבי, אח של ג'וואד עמר, זכרו לברכה.
זכרם של חללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה ברוך. עוצבת ברם מגנה בגזרתה על גבול הצפון מאז שנת 1974. עתה יוקרנו על המסך שמותיהם של הלוחמים והחיילים אשר נפלו בעת תפקידם וחירפו את נפשם על הגנת המולדת ואזרחיה בגזרת הגליל מהקמת החטיבה ומלפניה. אם יש בי מיתרים הם מתנגנים ברטט, אם יש בי דאגה היא חשופה כמעט, אם יש בי אהבה היא תאמר בשקט, אם יש בי שורשים הם מתארחים לאט, אתה רואה כיצד פתאום עובר בי רעד, הרוח משנה תכופות את כיוונה, ניסינו לעזוב אבל אני יודעת, אנחנו נשארים שנה אחר שנה. שמחות קטנות של יום החולין, האם אתה משיב, האם אתה עונה לי? אולי באוזניך שומעים גם שעוניי, אולי אתה מקשיב, אולי אתה דומה לי, הן בפניך נפתחים פתאום פניי. שורשים הם מתארחים לאט, יום החולין הזה הוא יום שיש בו חסד, ובחסדו שורות עליך נכתבות. קח את ידי עכשיו עשני מפויסת, ביום חולין כזה דרכנו נפרדות. ביום חולין כזה דרכנו נפרדות. אני מתכבד להזמין לשאת דברים את עדי מולכו, אלמנתו של רב סמל ראשון במילואים גלעד מולכו, זכרו לברכה. גלעד, בנם של פזית ואודי, אח לעומר, ליאור ונטע, נשוי לעדי. גלעד גדל והתחנך ברמת השרון, התגייס ליחידת אגוז, ולאחר 3 שנים כלוחם סיים בכבוד את שירותו. ב7 באוקטובר, בפרוץ מלחמת חרבות ברזל, גויס לשירות מילואים ושירת כלוחם בחפ"ק מפקד החטיבה. גלעד נפל בקרב ב9 באוקטובר בעת התקלות עם מחבלי חיזבאללה בגבול הצפון. בן 33 היה בנופלו. גלעד הותיר אחריו אישה, הורים ו3 אחיות.
שלום לכולם. שמי עדי מולכו, ואני אשתו של גלעד מולכו. זו פעם הראשונה שאני אדבר על גלעד ולא לגלעד. גלעד, או כפי שהמשפחה קוראת לו גולו, או כפי שאני קוראת לו האוצר שלי, הוא ללא ספק הבן אדם הכי טוב וטהור ביקום. גלעד הוא שילוב מושלם של הכל. הוא הכי חרוץ, ויחד עם זאת הכי שטוטניק. כמה חרוץ? תראו לי עוד מישהו אחד שמגיע למילואים בצו 8 עם הלפטופ של העבודה בתיק, למקרה שיוכל לענות על כמה מיילים בין הקרבות. הוא הכי חזק והכי רגיש. כל מי שמכיר אותו יודע שהוא נולד עם קוביות בבטן, אבל מעבר לחוזק הפיזי שלו, יש לו חוזק נפשי שאין שני לו. הוא הסנטר, המצפון, הבסיס של החברים והמשפחה. הוא יודע באמת לאזן את כולם, להיות הכי קשוב והכי עוזר. גלעד הוא השילוב המושלם של שמחת חיים אינסופית, יחד עם אחריות. הוא יכול לחגוג עד שהוא לא רואה בעיניים, אבל ברגע שאני או מישהו קצת לא מרגישים טוב, הוא מיד מתאפס ומטפל ודואג. גלעד הוא האור הכי גדול בעולם חשוך. הוא הולך כל שבת להפגנה, להילחם על המדינה שלו, והולך מיד למילואים ברגע שהוא נקרא לדגל. ולא משנה כמה התחננתי לו שלא ילך. ידעתי שאי אפשר לעצור אותו, כי הוא מרגיש שהוא צריך להיות שם, כי הוא לא ייתן שהצוות שלו ילחם והוא לא. זה גלעד. הוא עובד בהייטק והוא מקום ראשון במחירות, והוא גם די-ג'יי מושלם, בעיקר של לעיתי שנות ה-90. יש לו את החיוך הכי יפה, והלב הכי גדול בעולם. והעולם הזה פחות טוב בלעדיו. אבל אם יש דברים שצריך לקחת ממנו, ולזכור אותם גם ברגעים האלה, כשהכל שחור, זה את הדרך בה הוא חי. זה ליהנות מהחיים, לשמוח, להפיץ אור, לעזור מכל הלב בלי להרגיש שום כובד על כך. זה לאהוב את המשפחה, לאהוב את החברים כמו משפחה. זה לאהוב בלי לפחד. גלעד הוא החבר הכי טוב שלי בעולם, הוא כל עולמי, הנפש התאומה שלי, הבית שלי, השמש, הירח והכוכבים, הבן זוג הכי טוב שאפשר לחלום עליו. ולנצח אהבת חיי. גלעד, לוחם אגוז במילואים, נפל בקרב ב9 לאוקטובר. השאיר אחריו את כולנו עמומים וכואבים מדי. אני אוסיף בנימה אישית, וברשותכם אני אפנה ישירות לגלעד. תודה לך, אוצר מתוק ויפה שלי. תודה שזכיתי בחיים לצדך, ותודה שזכיתי להיות אשתך. תודה על שאתה אוהב אותי בכל ליבך, ותודה על הזכות לאהוב אותך בכל ליבי. תודה שהצלת אותי מהחושך האישי שלי, והראית לי חיים ששווה לחיות אותם. הלכת 6 שבועות אחרי החתונה שלנו, ותמיד הרגשנו שאנחנו כל החיים ביחד. אבל לא זכינו לחיות את כל החיים. אני אוהבת אותך יותר מהכל בעולם הזה, ואנחנו ביחד לנצח, שזה המוטו שלנו. גלעד ועדי מיפו. תודה לעדי. היום אנו מציינים 213 ימים לפרוץ המלחמה. 7 חודשים בהם 132 אחינו ואחיותינו, החטופים והחטופות בשבי החמאס. כך אמר עידן רייכל על השיר תחזור, שכתב על החזרת החטופים. אנחנו מדינה שכולה, שתקום ותפרח מתוך עוצמות הגעגועים, מתוך התקווה שישובו, שיחזרו, מתוך הכאב והכבוד לאלו שכבר לא יחזרו, ויחיו בליבנו לתמיד. נמשיך ונהיה מגדל של אור אחד לשני, נהיה טובים יותר, חזקים יותר, ראויים יותר. השעות
עייפות שלא נותנות לזמן לרוץ, הרגליים הכבדות שלא מוצאות סיבה ללכת, הימים והלילות כמו הפנים שבתמונות, כל עוצר מלכת כשאתה לא כאן. ומתעוררת מחלום, מרגישה אותך קרוב, ואז קוראת לך מתוך הלילה, תחזור, תחזור היום. כל כך רציתי שתגיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. אני מגדל שלו, ממרחקים ששוב תופיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. השעות היפות שלא נותנות לזמן לרוץ, הרגליים הכבדות שלא מוצאות סיבה ללכת, הימים והלילות כמו הפנים שבתמונות, הכל עוצר מלכת כשאתה לא כאן. ומתעוררת מחלום ומרגישה אותך קרוב, ואז קוראת לך מתוך הלילה, תחזור, תחזור היום. כל כך רציתי שתגיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. אני מגדל של אור, ממרחקים ששוב תופיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. אני מגדל של אור, ממרחקים ששוב תופיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. אני מתכבד להזמין לשאת דברים את מונה עבדאללה, אשתו של סגן אלוף עלים עבדאללה, זכרו לברכה. עלים, בנם של הילה וסלמן, נולד ב-14 בדצמבר 1982 בינוח. שם גדל, התחנך והכיר את אשתו מונה. לעלים ולמונה 3 ילדים, מאיה, חלה ואדם. עלים התגייס לגדוד חרב בשנת 2002 ושירת מלוחם עד מפקד הגדוד. בשנת 2021 מונה לסגן מפקד עוצבת ברם. עלים נפל בקרב בעת מילוי תפקידו, בן 40 היה בנופלו. ערב טוב לכולם. שמי מונה עבדאללה, אלמנתו של סגן אלוף עלים עבדאללה, זכרונו לברכה. סליחה שעוד לא התרגלתי לתואר הזה, אלמנה. מה לי ולזה? לפני רגע היה לי הכל, משפחה שלמה, שמחה, אבא, אמא, 3 ילדים לתפארת. מתקשה לעכל את מה שקרה לנו, שמשפחה שלנו חסרה אותו, שהוא לא יחזור. קשה לי להבין שזה לתמיד. מילאת בצבא 23 שנים, שירתת והגנת על המדינה שלנו עד הרגע האחרון.
ב-9 לאוקטובר היינו אמורים לחגוג לך ערב פרידה מצה"ל, ויומיים אחרי לצאת לחיי הלומדים והאזרחות שחיכית וחיכינו אני והילדים לזה בהתלהבות גדולה. אבל לצערי הכל נקטע בשנייה. מה שקרה לעמלי אומרים לזה סיפור גבורה, אבל אני לא אוהבת לקרוא לזה ככה, כי עבורי זה סיפור של עלים. עלים שלי. יש משפט שאומר, במקום שאין אנשים, השתדל להיות איש. ובאמת, המשפט הזה תואם לך. בנהלי אירוע תמיד היית עומד בראש הכוח. בדוגמה אישית הראית לנו גבורה ועמידה עטינה. השרית עלינו תחושת ביטחון. ותמיד היית בקור רוח ובשליטה מלאה. עם ידע והבנה תמיד יצרת אווירה טובה בצחוקים איפה שהיית נוכח. דאגת לנו יותר ממה שדאגת לעצמך. לימדת אותנו מהי נחישות והתמדה. שכל בוקר התחלת בריצת הבוקר, לא משנה מה היה יום לפני ומתי הלכת לישון בלילה, לא ויתרת על הריצה שלך. היית בן אדם של אנשים, שכל מי שהכיר אותך אהב אותך מבבת ראשון. תמיד היית נמצא עם חיוך על הפנים, שארת לנו את חיינו בכל מקום שהיית. סוד ההצלחה שלך בחיים, שאתה בן אדם צנוע, שדיברת תמיד בגובה העיניים. לא עניין אותך תפקיד, לא עניין אותך מעמד, עניין אותך איך לגרום לאנשים שממולך להיות מחויכים ולהרים אותם. ידעת לשלב בין חיי משפחה לחיי צבא. היו לנו הרבה חוויות ביחד. הנאמנות של כולנו לארץ הזו, למדינה ולחברה הישראלית לא מוטלת בספק. אנחנו עומדים בפני מבחן קשה מאוד כרגע. להמשיך בלי עלים הוא עכשיו מבחן חיי. אני אומרת לעצמי שאני חייבת להצליח, כי אני רוצה שיהיה גאה בי. אני לא אכזב אותך. על הזכות לחיות לידו ולהיות איתו ולגדול ולגדל איתו ילדים. אשלים בהכנעה עד הסוף. לעלים אני אומרת, לפעמים אני מתעייפת ועוצרת במהלך הריצה שלי. אל תדאג, אני אקום
ואמשיך חזקה וגאה. אתה תמיד תהיה המישהו שלי לרוץ איתו, ואנחנו נמשיך לנצח יחד. אנחנו נמצאים בחדר ההנצחה של חטיבה 300. הוא גם מנציח את החיילים של 12-9. ומה שמאפיין את הקיר שמאחוריי, בעצם הוא מסמל את ארץ ישראל היפה. יש פה, לצערי הרב, חללים מכל העדות. הוא לא יודע להבדיל אם הוא דרוזי, נוצרי, מוסלמי, בדואי, יהודי, צ'רקסי. כולם על אותו קיר, ארץ ישראל היפה ממש פה מאחוריי. ככה אנחנו נראים. וזה צהל דרך אגב. זהו. הלילה מצאו רסיסי כוכב נופל, איך אתה לא מסתכל מעבר לקו האפל. הלילה עטף את עיניך צל שחור, ביתי ביישן ודאור, רצית לעוף כמו ציפור. הכל עומד במקום, הזמן ממשיך ללכת, היית כאן ופתאום הכל נטרף כמו חלום. הכל עומד במקום, הזמן ממשיך ללכת, הכל נטרף כמו חלום, אל פי התהום כמו חלום. הלילה יפלו בגללך מילים ריקות, אחר כך יבואו שתיקות, בדידות ושנים ארוכות. הלילה העצב הוא רק מקום אחר, חדר, כיסא ופסנתר, פרח ליד הגדר. הכל עומד במקום, הזמן ממשיך ללכת, היית כאן ופתאום הכל נטרף כמו חלום. הכל עומד במקום, הזמן ממשיך ללכת, הכל נטרף כמו חלום, אל פי התהום כמו חלום. הלילה מצאו רסיסי כוכב נופל, איך אתה לא מסתכל. זה ככה בא אליי משום מקום, דמיונות אני איתך על האופנוע, מרכז אמריקה באמצע היום, מרחפת אין לי איך ליפול, רק חלומות, חלומות.
בסוף מתגעגעת לשתיקות קטנות, לצחוק שלנו יחד, חבק לך את הראש, שכפל על המיטה ככה פתאום, לבדו ממך בסוף כל יום, רק חלומות, חלומות. בלילה מתעוררת ונזכרת, אין לי אותך, תמיד הבטחת שתשמור עלינו, ואם למעלה שואלים תאמר להם אני שלך, בייבי, השיר הבא מוקדש לך. זה ככה בא אליי משום מקום, כל יום עוברים כאן אנשים, הם מספרים לי איך שאהבת להיות ראשון, איך שבראש שלך היו מיליון תוכניות. בלילה מתעוררת ונזכרת, אין לי אותך, תמיד הבטחת שתשמור עלינו, ואם למעלה שואלים תאמר להם אני שלך, בייבי, השיר הבא מוקדש לך. בלילה מתעוררת ונזכרת, אין לי אותך, תמיד הבטחת שתשמור עלינו, ואם למעלה שואלים תאמר להם אני שלך, בייבי, השיר הבא מוקדש לך. וכשתפגוש את אלוהים תזכור אני לא מבינה, בייבי, השיר הבא מוקדש לך. בייבי, השיר הבא מוקדש לך. בייבי, השיר הבא מוקדש לך. תודה למונה. אני מתכבד להזמין לשאת דברים את ג'אד עמר, אחיו של רב סמל ג'וואד עמר זכרו לברכה. ג'וואד, בנם של רג'דה ואקרם, נולד ב8 לינואר 2000 בחורפיש, אח לג'אד, נבי ונוואל. ב-24 למרץ 2019 התגייס לצה"ל ושירת בחטיבה 300 כחייל וכאיש קבע. ב9 באוקטובר ג'וואד נפל בקרב בעת מילוי תפקידו. בן 23 היה בנופלו. ערב טוב לכולם. בנובמבר 1999 אני ונבי מציעים להורים לקרוא לתינוק הבא בדרך בשם ג'וואד. ב8 לינואר הוא נולד והוא קיבל את השם שחיכה לו. נולד ילד מאוד יפה, עם עיניים מאוד יפות והפנים של מלאך. ג'וואד הוא האח הקטן, ביני לבינו 7 שנים, ומקור השם שקראנו לו ג'וואד זה סוס, וסוס מוכר כאילו שהוא חיה מאוד חזקה ואצילה, כמו ג'וואד אחי בדיוק. ג'וואד היה מאוד חזק ומגיל מאוד קטן, מגיל 15 התחיל להתאמן והגיע להיות ספורטאי מאוד רציני. ג'וואד הפך את הספורט לדרך חיים, וכל הזמן היה שומר על כושר, כל שבוע היה עושה 5 אימונים, הוא היה תמיד, מישהו לוקח אותי, מישהו לוקח את כל החברים שלו לחדר כושר. הוא האמין בספורט, והוא כל הזמן אימן את האנשים, ומלא אנשים
בהדרכתו וביועצים שלו הגיעו ליחידות מיוחדות. אחי, מתינוק יפה תואר ועד גיבור שנפל עברו 23 שנים ו9 חודשים. בהם עברת לא מעט. הספקת לעשות דברים שאנשים רק חולמים עליהם בשנות חייך. החיוך היפה שהיה לך והאווירה סביבך הם שחיזקו את הקשר במשפחה שלנו. ותמיד היית המגשר והמגבש וגורם השמחה והצחוק בבית. ג'וואד היקר, גם היה מטפל הצמוד לסבא. דאג לו לכל דבר, מתספורת כל יום שבת וקניית המצרכים. אין יום שלא השרת עלינו כוח ושמחה, אחי. מעולותיך הטובות והמיוחדות השאירו חותם בלב של כל מכיריך, אוהביך ואנשים שנקרו בדרכך. חביבי יא ג'וואד. ג'וואד היה תלמיד מצטיין, ולאחר כך חייל מצטיין. ב4 שנים בצה"ל הוא קיבל 3 פעמים אות הצטיינות. והיה לו מלא חלומות. הוא מאוד אהב לחיות, מאוד אהב לטייל. הוא הספיק לטייל בכל כך הרבה מקומות בחו"ל ובארץ. ב2 לאוקטובר הוא חזר מארצות הברית, בדיוק שבוע לפני שהוא נפל. היה לו מלא חלומות, הוא רצה ללמוד הנדסה ולהיות מהראשונים תמיד. אני אגיד עוד משהו אישי. מ-23 שנה, מאז שהוא התחיל לגדול, אני לא זוכר שום יום שג'וואד לא היה מחייך בו. אני מכיר אותו מאיזה 30 שנה, אף פעם לא ראיתי אותו בוכה או מפחד או כועס. הוא תמיד היה מחייך, הוא תמיד היה מקור כוח, הוא תמיד היה הגורם המגבש. הוא חסר לנו, ואני בטוח שלכל מכיריו וחבריו הוא חסר. חשוב לדעת ולקחת ממנו דבר שמאוד, תמיד לגשת בדרך אופטימית, תמיד לחייך. אין מה להפסיד, כבר הפסדנו כולנו. שנזכה לימים יותר טובים. תודה רבה. ליל כוכבים מסע עלה, את שם יושבת בוהה באפלה, שעה חולפת יום ושנה, ואת עדיין לא מחכה. שעה חולפת יום ושנה, ואת עדיין לא מחכה. את פרי גנך את תבקשי, מי לך יאמר ומי לך ישיב. מרכבך רודפים הימים, נותרת לבדך, רוצה להאמין שהנה קרבה אותה השעה שבה הבטיח לשוב בחזרה, שהנה קרבה אותה השעה שבה הבטיח לשוב בחזרה. בדומיה עוטפת התוגה, ובליבך נותרה משאלה,
את עדיין לא ממתינה, שעה חולפת יום ושנה, עוד איך זוכרת ולא מאמינה. את פרי גנך תבקשי, מילך יאמר ומילך ישיב, מרכבך עוטפים הימים, נותרת לבדך, רוצה להאמין שהנה קרבה אותה השעה שבה הבטיח לשוב בחזרה, שהנה קרבה אותה השעה שבה הבטיח לשוב ולא שב. תודה לג'אד. אני מתכבד להזמין את מפקד החטיבה, אלוף משנה אורי דאובה, לשאת דברים. משפחת עבדאללה, משפחת מולכו, משפחת עמר, מפקדי החטיבה וחייליה בסדיר ובמילואים, מכובדיי כולכם. בלוח השנה הישראלי התווספו בין פסח לשבועות מועדים נוספים, ימי התקומה של עם ישראל. ימים אלו שתחילתם בציון יום השואה והגבורה, יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל והמעבר ליום העצמאות. ימים נוראים, ימים של חשבון נפש. ראשיתם בגורלו של עמנו שהיה ללא בית לאומי, ואחריתם במחיר הכבד להילחם על חירותנו ועל ריבונותנו. השנה הזיכרון וההתייחדות יהיו בתוך רצף המלחמה והקרבות, בהם איבדנו מפקדים ולוחמים את רעינו לנשק. למין הקמתה הייתה חטיבה 300 לכוח המגן על הגליל, גבולה הצפוני של מדינת ישראל, וב-50 שנותיה שקלה החטיבה את טובי בניה, מפקדים ולוחמים, אשר חירפו נפשם בהגנת המולדת. חטיבה 300 היא פסיפס ישראלי עוצמתי, ועל קיר החללים חקוקים בדם הפנים והשמות, יהודים, דרוזים, צ'רקסים, בדואים, דתיים ושאינם דתיים, בני העיר ובני הכפר. פסיפס שהוא עוצמה של אחדות ולכידות למען המשימה, למען הגנת העם והמולדת, למען הגשמת החלום הציוני כאן בארץ. את תפילת היזכור שזה עתה שמענו כתב ברל כצנלסון כהספד בהלוויית חללי הקרב בתל חי, קרב אשר היה למיתוס בהגנת הגליל. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו. מה ציווה לנו לזכור? ציווה לנו לזכור את חמדת הגבורה, את קדושת הרצון, את מסירות הנפש. לא את איך הם נהרגו מבקש ברל כצנלסון שנזכור, כי אם באלו עוצמות הם חיו, ואיך הגשימו את חלומם, את החלום הציוני הגדול. הערב הזה נתייחד עם חללי החטיבה, נתייחד עם זכרם של סגן אלוף עלים עבדאללה, רב סמל ראשון גלעד מולכו, ורב סמל ג'וואד עמר. שלושתם המהווים את עמודי התווך שלנו כחברה וכיחידה. אנשים שונים, מלאי עוצמה ועוז רוח. ג'וואד, נגד ואיש קבע, אדם מצטיין בעל נועם הליכות, חרוץ וחבר אמת לסובבים אותו. גלעד, לוחם מילואים, אזרח תורם ומשפיע, בעל שאר רוח ונדיבות, אשר התגייס במהירות ובמסירות, תוך שהבין את גודל השעה וחתר להגיע למילוי משימתו. עלים, חברי כאח לי, מפקד שדה נועז ומקצועי,
בעל מופת של דוגמה אישית ואיש משפחה. כל אחד מהם עולם ומלואו. המאפיין הבולט והמוטיב החוזר לשלושתם הוא הלב הענק, העיניים הטובות והחיוך הגדול הנסוך על פניהם תמיד. המשותף להם היא האחדות והלכידות, להילחם, לדבוק במשימה ולהגן על הבית. משפחות יקרות, מאז הבשורה המרה השתנו חייכם, ואני יודע כי כל יציאה מהבית היא מסע ארוך וכואב. אני רוצה להודות לכם על כך שכיבדתם אותנו בערב זה. הקשר איתכם חשוב לנו, נמשיך ללוות אתכם ולקיים את צוואת רעינו לנשק. נמשיך ללמוד ולהשתפר, לחתור למשימה עד שתושלם. נשאב עוז ורוח מדמותם וממופת פועלם. יש כוכבים, כתבה חנה סנש. יש כוכבים שאורם מגיע ארצה, רק כאשר הם עצמם עבדו ואינם. יש אנשים שזיו זכרם מאיר, כאשר הם עצמם אינם עוד בתוכנו. אורות אלה, המביקים בחשקת הליל, הם שמראים לאדם את הדרך. מפקדי החטיבה וחייליה, משימתנו עוד לא תמה. ימי המלחמה ואתגריה עוד לפנינו, ואנו חייבים להמשיך ולהילחם באויב, להמשיך להגן ולהביא להשבתם של החטופים ולהחזרת תושבי הצפון לבתיהם. ביום הזיכרון נתייחד ונזכור את מפקדינו ולוחמינו, את חמדת גבורתם, את קדושת רצונם ואת מסירות נפשם. לכולנו זיכרונות, חוויות ורגעים אשר נצורים בליבנו. נזכור תמיד את רעינו לנשק, את מופת גבורתם. אורם יאיר לנו את הדרך אשר ציוו לנו, להמשיך להגן על עצמאותנו, להמשיך להגן ולהגשים כאן בארץ את חברת המופת. יהי זכרם ברוך. תודה למפקד החטיבה. הערב הזה התכנסנו יחד, לזכור, לספר ולהנציח את אהובינו. אך כל יום הוא יום שאנו זוכרים, אוהבים וכואבים את מי שאיבדנו על תקומת הארץ. לשירת ההמנון הלאומי, התקווה, הקהל מתבקש לעמוד. תמה עצרת יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה תשפ"ד. תודה שהייתם כאן איתנו. קהל יקר, תנו ביציאה קדימות למשפחות.